טוב, אני אתחיל. טוב, צהריים טובים לכולם. אני מאוד מתרגש לדבר עם כל כך הרבה מפתחים של מערכות מחשב אוטומטיות. שמי דוד לוטן ואני עובד בקבוצת ריבר. היום רציתי לדבר על מספר מחקרים מעניינים שקרו בעשור האחרון, ואני רוצה שננסה להעריך ביחד איך הם ישפיעו בעצם ואיך הולך להיות הפיתוח בעוד כ-40 שנה. אבל לפני זה אני רוצה לנצל את הבמה. כפי שאתם יודעים, היום זה ה9 ביולי, היום נפתחת המכבייה התשיעית ברמת גן. אני רוצה לאחל בהצלחה לספורטאים שלנו, אולי מחיאות כפיים לנבחרת ישראל, שיהיה להם בהצלחה. תודה רבה. טוב, אז כפי שידוע לכם, מערכות מחשב הן מאוד מאוד חשובות בחברה שלנו. יש בכל העולם כבר אלפי מחשבים, משתמשים בהם לעסקים, למערכות פיננסיות, לניסויים מדעיים. אלוהים יודע עוד מה יעשו איתם. יש עוד ועוד מחשבים, המחירים יורדים, הם הולכים ומתכווצים, מחדרים שלמים הם מתכווצים והופכים להיות ממש ממש קטנים. יש 4 רעיונות גדולים שאני רוצה לדבר איתכם, אבל אולי לפני זה אני רוצה לדבר איתכם קצת על התהליך של קבלה של רעיונות. אז אנחנו יודעים שבעיקרון טכנולוגיה משתנה מהר, אבל מוחות האנשים משתנים לאט. מאוד קל לפתח טכנולוגיות, אבל קשה לפתח שיטות מחשבה חדשות. גורדון מור, שעובד בחברת Integrated Electronics, או אינטל, גילה לפני 10 שנים שמהירות המחשב גדלה בצורה אקספוננציאלית, והוא פיתח את הגרף הזה. ואם נסתכל בערך על היום, באזור הזה, אנחנו רואים שהוא דייק. אף אחד לא יודע כמה זמן זה ימשיך, אבל זה נראה הגיוני למדי. אז כפי שאנחנו לומדים, אפשר לקחת את ההתפתחות הטכנולוגית כמובנת מאליה, אפשר רק לחכות, והמחשבים יתפתחו והמהירות תגבר. מה שלא יקרה אם נחכה זה שאנשים ישתנו ויקבלו רעיונות חדשים. כדוגמה לכך, אני בטוח שכולכם זוכרים את המחשב הזה, אתם זוכרים את הבחור הזה? זה IBM 650, זה המחשב הראשון לשימוש כללי של חברת IBM. אני מניח שכולכם ביליתם לילות שלמים בניסיון לפתח עליו. אז בהתחלה פיתחנו בקוד בינארי, אז ככה זה היה הפיתוח. מספר שנים אחר כך סטן פולי ממציא את שפת האסמבלי, שבה יכולת לכתוב מילים, במידה ורצית שהמחשב יחבר משהו, יכולת לפנות לזיכרון בשמות סימבוליים ולא בכתובות. שיטה הרבה יותר חזקה, הרבה יותר פרודקטיבית ועם הרבה פחות שגיאות, שיראו אותה למי שפיתח בבינארי, הוא פשוט לא היה מעוניין, הוא לא מצא בזה שום ערך, פשוט לא הבינו. סיפור דומה קורה כמה שנים אחר כך, שג'ון פארנס ממציא את פורטרן, שפה שקרובה לשפה עילית. הראו אותה למפתחי האסמבלי, לא התעניינו, לא מצאו בזה שום ערך. אז אני רוצה שתשמרו את זה בראש היום, שאני הולך לדבר על 4 הרעיונות הבאים. אז הרעיון הראשון שאני רוצה לדבר עליו, זה על עבודה ישירה על מידע. בעצם הרעיון המהותי פה, זה שאני עובד על המידע עצמו ישירות, ולא על קוד. אני לא כותב תוכנית שהמחשב מריץ. אני רוצה להציג לכם פרויקט שאיוון סאטרלנד עשה ב-PhD שלו לפני 10 שנים, במערכת שנקראת סקצ'פד. בואו אני אסביר לכם. אז במערכת הזאת, מה שהוא עושה, הוא בעצם מצייר ציור, אתם יכולים לראות שהוא מצייר פה את הציור, והוא מגדיר מספר constraints, הוא מצייר בעצם את הקו הזה ואת הקו הזה. שימו לב שהכל מוטה הצידה, וזה הכל ביד חופשית. מה שהוא עושה, באיזשהו שלב הוא בוחר כמה נקודות, ובעצם מסמל למחשב שהוא רוצה שהקווים האלו יהיו מקבילים. המערכת מחשבת ומצליחה למצוא מה היא צריכה לעשות, באמת שהקווים האלו יהיו מקבילים, ובאמת בדוגמה למטה אתם רואים שהמחשב בעצם מיישר את זה, מיישר את התמונה, וזה הופך להיות מלבן. בעצם הוא לוקח מחשב שלא יודע מה זה מלבן, וגורם לו לצייר מלבן על ידי זה שהוא צריך למלא מספר constraints. עכשיו, זו דוגמה פשוטה, יש קצת דוגמאות קצת מסובכות יותר. פה אנחנו יכולים לראות הדמיה של גשר. המספרים שאתם רואים פה זה בעצם הכוחות הפיזיקליים
שיש על הגשר. עכשיו, כשאני מסתכל 30-40 שנה קדימה, אני בטוח שהפיתוח יעשה אך ורק על ידי מניפולציה ישירה של מה שאנחנו רואים, במיוחד לדברים ויזואליים או דברים פיזיים. אז אם עוד כמה שנים יהיה לנו מין רשת כזאת שתכיל מלא מסמכים שמתארים UI, אני די בטוח שלא יהיה לנו שפות מרקאפ, לא יהיה לנו שפות סטייל שיט. איבן סאטרלנד הראה לנו ב-1962, אז בטוח זה יהיה ככה בעתיד. הרעיון השני שאני רוצה לדבר עליו זה על פיתוח מבוסס מטרות. ראינו את זה במערכת ה-constraints של Sketchpad. איבן סאטרלנד בעצם צייר מלבן, לא היה פרוצדורה שציירה כל צד, הוא בעצם הגדיר סט של constraints, והמערכת ניסתה להבין איך לצייר את המלבן, אז בעצם הוא הגדיר מה שהוא רוצה, ולא איך זה אמור לקרות. עוד דוגמה נהדרת מגיעה מספר שנים אחר כך במערכת הפלנר. דוגמה נוספת נקראת פרולוג, יצאה רק שנה שעברה. זה דוגמאות לשפות בעצם שנותנות לנו להגדיר מטרות, אוקיי? והמערכת בעצמה מבינה איך להגיע אליהם. עכשיו אנחנו רואים את זה קצת באופטימיזציה של קומפיילרים, אבל אני מניח שזה יהיה מרכיב הרבה יותר משמעותי בעוד מספר שנים. עכשיו הסיבה לזה שזה כל כך חשוב, העניין הזה של להגדיר מטרות, היא קשורה לרעיון שבחור בשם ג'וזף ליקליידר מוביל. ג'וזף ליקליידר הוא מוביל את ארפה. ארפה זה סוכנות מחקר של משרד ההגנה האמריקאי. הוא בעצם דוחף רעיון של מין רשת מחשבים גלובלית. הוא קורא לזה ה-Intergalactic Computer Network, הוא בעצם אומר, קחו את כל המחשבים בעולם, תחברו אותם. עכשיו, הסיבה שהוא קורא לזה ה-Intergalactic Computer Network, זה כי הוא יודע שמהנדסים הם עצלנים, אז הוא אומר, טוב, אם אני אבקש משהו שיקשר את כל הגלקסיה, לפחות הוא יקבל אחד שמקשר את העולם. אנשים קוראים לזה ARPANET, אינטרנט, סך הכל רעיון חמוד, אולי זה יתפוס. עכשיו הבעיה שיש לנו רשת כזאת שאנחנו מגיעים למה שנקרא בעיית התקשורת עם חייזרים. ובואו אני אסביר לכם מה הבעיה. אז בעצם יש לנו פה שני תהליכים, תהליך אחד ותהליך שתיים. תהליך אחד נכתב על ידי מפתח אחד, בשפה אחת בפרוטוקול אחד, ותהליך שתיים על ידי מפתח שני, בשפה אחרת בפרוטוקול אחר. שתי התוכניות לא יודעות אחת על השנייה, אוקיי? רק באיזשהו שלב תוכנית אחת מבינה שהיא צריכה משהו מהתוכנית האחרת, הן חייבות לדבר אחת עם השנייה. איך הן עושות את זה? הן בעצם צריכות לנהל מין משא ומתן, הן צריכות להבין מה עובד, הן צריכות למצוא שפה משותפת, הן צריכות להחליף מידע, ובעצם לנסות להשיג את מה שהבן אדם ביקש להם שישיגו. זה הסיבה למה זה כל כך חשוב, העניין הזה של הגדרת מטרות. שיש לנו מין דבר כזה שנקרא אינטרנט, אז חשוב שיש שירותים שידעו לבד לעבוד אחד עם השני. זה גם בעצם המודל היחידי שהוא גם סקלבילי. מה שלא יעבוד ומה שיהיה כישלון גדול, ובואו אני אגדיר מונח חדש שנקרא API, זה שיהיה לנו מצב שידרוש מבן אדם לממש איזשהו אינטרפייס שהוגדר בתוכנית מרוחקת. כי א', זה ידרוש משתי התוכניות לדעת אחת מהשנייה, אוקיי? וגם אחרי שחיברתי ביניהם, אז הן מחוברות, ובעצם כל שינוי באחת מהתוכניות ישבור את הקשר. זה גם, אם יש ספק אחר של אותו שירות, אז תוכנית לא יודעת למצוא את הספק האחר. זה מאוד שביר, זה לא יעבוד בסקייל גבוה. אני די בטוח שלעולם לא יהיה לנו API'ים, מה שיהיה לנו בעתיד זה תוכניות שיודעות לדבר אחת עם השנייה. וזה ידרוש כמובן תכנות מונחה מטרות. הרעיון השלישי שאני רוצה לדבר עליו זה על הגדרה מרחבית של מידע. היום כל התוכניות שלנו כתובות בשורות של טקסט, יש לנו קבצים גדולים מלאים בטקסט. זה הגיוני שיש לנו כרטיסייה מנוקבת או סרט מגנטי, כי אז גם המדיה שאנחנו שומרים עליה, את התוכנית היא לינארית. אבל בשנים האחרונות אנשים עושים כל מיני דברים משוגעים, כמו לחבר מסכי וידאו למחשב. ואז אפשר לחשוב על מחשב כמו נייר לבן שמאפשר לייצג דברים במרחב. בואו תראו מה דאג אנלברט עשה בשנת 1968. הוא עובד בסטנפורד ריסרצ' אינסטיטוט. הוא עשה דמו גדול לפני 5 שנים. אני מניח שחלקכם נכחו בדמו. יש הרבה דברים מדהימים בדמו הזה. אחד הדברים הבולטים זה את היכולת שלו להציג מידע על גבי המסך. יש לו מין דיווייס כזה שנקרא עכבר. אתה גורר אותו על שולחן, קצת קשה לי להסביר מה זה, אבל אתה יכול בעצם להצביע על המסך ולבחור נקודות שאתה רוצה מידע נוסף עליהם.
יש לו גם רעיון נוסף של לספק מספר אספקטים שונים על אותו הדבר, אז אפשר לראות שפה בעצם יש תצוגה אחת של מידע בצורה של רשימה, ופה יש בהגדרה דו-ממדית. דוגמה נוספת, זו מערכת נהדרת שמגיעה מתאגיד רנד, מערכת הגרייל, היא בעצם מאפשרת לך לתכנת תרשימי זרימה. עכשיו, איך זה עובד? מפתח לוקח סטילוס ומתחיל לסרטט על טאבלט, הוא בעצם מתחיל לצייר מלבן. אוקיי? ברגע שהמערכת מבינה שהוא מצייר מלבן, היא מוסיפה פירוש סמנטי, וזה הופך להיות חלק מתרשים זרימה. אתה יכול גם לחבר בין חלקים, אתה יכול גם, אם אתה רוצה להוריד קו, אתה יכול לקשקש עליו, אתה אפילו יכול לכתוב אותיות, ואם והמערכת מזהה שזה אותיות, והופכת את זה לטקסט, זה בשנת 1968, אוקיי? אז אפשר להתחיל לחשוב על איך נראית תוכנית שיש לך מסך וידאו. אבל כשאני מדבר על תצוגה מרחבית, אני לא מדבר רק על תרשימי זרימה. לזירוקס יש מחקר קטן בפאלו אלטו, ויש שם מספר חוקרים שעובדים על ניסוי קטן שנקרא סמולטוק. בסמולטוק הסינטקס הוא בטקסט, אבל בעצם אין קבצים גדולים, אין עשרות שורות של קוד. מה שאפשר לראות פה זה את הסמולטוק בראוזר. אפשר לראות פה שיש פה את רשימת הקלאסס, רשימה של מתודות, ואפשר לראות את הסורס קוד של המתודה שבחורה. אמנם הכל בטקסט, אבל זה לא בצורה של קובץ שלא נגמר, זה מסודר באיזושהי צורה, בסדר מרחבי מסוים, קל להבין מה יש בכל חלק. אז בעצם בדוגמאות שאני מראה לכם אפשר לראות רפרזנטציות שונות של מידע. אז אני בטוח שבעוד 40 שנה מהיום לא נרשום קוד בקבצי טקסט. הראו לנו איך. דרך אגב, כל המערכות שהראיתי לכם עכשיו הם תוצר של גל חדש שנקרא מחשוב אינטראקטיבי. כלומר, הבן אדם, המפתח יושב מול מחשב ומתקשר איתו בריל טיים ומקבל משוב מיידי. בעצם ה-UI מגיב מיידית לכל פעולה, משהו כמו אובייקט פיזי. אני מאמין שזה יצליח, ואז די ברור שעוד 40 שנה מהיום לא נצטרך לחכות יותר ל-UI שיגיב, כי בעצם הראו לנו שאפשר שזה יגיב בשנות ה-60, אז בטח עוד 40 שנה שהמחשב יהיה פי מיליון יותר מהיר, לא נצטרך לחכות יותר. הדבר הרביעי והאחרון שאני רוצה לדבר עליו זה על מחשוב מקבילי. אז היום אנחנו עובדים בצורה טורית של פקודות, בעצם מחשב תעשה ככה, מחשב תעשה ככה. עכשיו הסיבה שאנחנו עובדים ככה מאוד מאוד קשורה לחומרה. אנחנו משתמשים בארכיטקטורת פון ניומן, זה בעצם ארכיטקטורת מחשב שיש לנו מעבד שמחובר לזיכרון, והוא מביא מילים מהזיכרון. אז פעולה סדרתית היא מאוד מאוד הגיונית, יש רק מעבד אחד שיודע לעשות רק דבר אחד בכל זמן נתון. דרך אגב, רוב הזיכרון עומד ומחכה בזמן הזה, והמעבד מנסה לעבוד הכי מהר שהוא יכול, אבל ניגשים כל פעם לפרט מידע אחד. עכשיו זה מאוד הגיוני שהמעבד שלנו בנוי משפורפרות וגדולות ויקרות, וגם בזיכרון זה תוף מסתובב וגם הוא גדול ויקר, אבל אנחנו מתחילים לראות המצאה מדהימה, שאני חושב שתשנה את כל העולם, המיקרו-פרוססור. אינטל הוציאה את המיקרו-פרוססור הזה לפני שנתיים. זה מעבד שלם שבנוי מטרנזיסטורים על סיליקון, וזה מאפשר לנו להתחיל לחשוב על דברים אחרים, משהו כמו זה בעצם. כי בעצם מה שאנחנו רוצים לראות זה מלא מחשבים קטנים שמחוברים אחד לשני ומתחלקים בעבודה. מתקשרים בעצם אחד עם השני. זה ממקסם את כוח המחשוב, זה סקיילבילי, כי הטרנזיסטורים קטנים או שהסיליקון גדל, אפשר לדחוף עוד ועוד מעבדים. זה ארכיטקטורה שעליה נפתח כבר בעתיד הקרוב, אלא אם חברה כמו אינטל תשתלט על השוק ותקדם אותו באמת לאט במיוחד. עכשיו אנחנו נפתח על הדברים האלו. עכשיו שיש לך חומרה כזאת, צריך להתחיל לחשוב איך מפתחים, מה מודל הפיתוח. אז הדרך שאנחנו מפתחים היום מבוססת על threads and locks, בעצם תהליכים ונעילות. מה שאנחנו מנסים לעשות זה להגדיר עבודה בין תהליכים. אנחנו כאילו מנסים לעבוד במקביל, אבל בעצם מה התהליכים מנסים לעשות זה לנעול אחד את השני ולהשתלט על משאבים משותפים. זה בעצם לא יעבוד. זה לא סקיילבילי, אי אפשר שמאות threadים יריבו אחד עם השני. זה בעצם דרך ללא מוצא.
אז מה הפתרון? אז קרל יואיט המציא את המודל הבא, שנקרא האקטור מודל, זה קרה לפני מספר חודשים. הוא בעצם מנסה לחקות את המודל הפיזיקלי, את המודל של החלקיקים, שיש לנו חלקיקים שהם עושים את מה שהם צריכים ומתקשרים אחד עם השני. הוא בעצם ניסה לקחת את זה לעולם המחשב ולנסות לעשות את אותו הדבר. אז מה שיש לנו זה תהליכים שמתקשרים אחד עם השני. זה באמת דרך מעניינת לחשוב על פיתוח. עכשיו, יש הרבה התפתחויות בנושא. המודל הספציפי הזה אולי קצת פחות מעניין, אבל מה שמעניין זה שיהיה לנו חומרה מקבילית, נצטרך מודל שמתאים לחומרה שכזו. אז לסיכום, 4 הדברים שרציתי לדבר עליהם. עבודה ישירה על מידע, בעצם אני מזכיר לכם מערכת הסקצ'פד, בעצם היכולת לצייר על גבי המסך ולהוסיף constraints, במקום בעצם להוסיף פקודות לתוכנית. הנקודה השנייה זה תכנות מבוסס מטרות, בעצם להגדיר למחשב מה אתה רוצה ולא איך שאתה רוצה שזה יקרה. הנקודה השלישית זה ייצוג מרחבי של מידע בזיכרון, והאחרון זה חשיבה מקבילית, בעצם בלי נעילות וסדרתיות. אלו הנקודות שרציתי לדבר עליהן. אני לא יודע לחזות את העתיד, אף אחד לא יודע לחזות את העתיד, אבל זה רעיונות טובים, ואני לא יודע מה יקרה איתם. אבל אני חושב שזה יהיה מאוד מאוד חבל שבעוד 40 שנה אנחנו בעצם נקודד בפרוצדורות על קבצי טקסט בצורה סדרתית. וזה יהיה מאוד מאוד חבל אם נעבוד ככה. אבל אני חושב שעוד יותר חבל זה יהיה, זה שלא רק שלא נשתמש בדברים האלו, אנחנו גם נשכח מהדברים האלו, ושנראה את זה למפתחים, הם יהיו מופתעים. אבל אני חושב שהטרגדיה האמיתית היא, זה שאנשים ישכחו שמותר שיהיו מודלים חדשים לפיתוח, ושכולם יחשבו שזהו, שככה זה, שפתרו את זה, ואז באמת יהיה חבל. עכשיו, אתם יודעים למה זה, כל הדברים שהראיתי לכם יצאו בשנות ה-60 ובשנות ה-70 המוקדמות? כי מצד אחד הטכנולוגיה התקדמה מספיק כדי שיהיה אפשר לעשות איתה משהו. מצד שני, זה היה מוקדם מספיק כדי שאנשים לא יחשבו שהם יודעים מה זה פיתוח. אף אחד לא ידע מה זה פיתוח, אף אחד לא ידע איך פיתוח אמור להיראות, והם ידעו שהם לא ידעו. אז הם ניסו לעשות את הכל. המוחות היו פתוחים, והם אמרו אולי אפשר לפתח ככה, אולי אפשר לפתח ככה. כי בעצם המחשבה המסוכנת ביותר שיכולה להיות לך כאדם יצירתי, זה לחשוב שאתה יודע מה אתה עושה. כי ברגע שאתה חושב שאתה יודע מה אתה עושה, אתה מפסיק להסתכל מסביב, ואתה בעצם כבר לא מסוגל לראות, אתה עיוור. ובעצם המסר שלי היום זה שאם אתם לא רוצים להיות האיש של הבינארי, אם אתם רוצים להיות פתוחים ולקבל רעיונות חדשים, להמציא דרכים חדשות, אז הם צריכים להגיד לעצמך שאני לא יודע מה אני עושה. אנחנו כתחום, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים, אני לא יודע מה זה תוכנית, אני לא יודע מה זה מחשב, וברגע שאתה מבין את זה, אז אתה באמת משוחרר, ואתה יכול להשיג כל דבר. תודה רבה.